שלום לכם, אתם כאן איתנו בבסטק.il עם עוד סקירה, והיום אנבוקס לאייפון 4S. אז כמו שאתם רואים, זאת הקופסה של האייפון 4S. אם אני אעביר רגע את הקופסה של האייפון 4 נוכל לראות את ההבדלים. טוב, הצבע של הרקע שונה. הסמל למטה באייפון 4S זה סמל של iCloud, וכמובן בצד כתוב אייפון 4S. וזה הכל. אז בואו נראה מה יש לנו כאן. הנה המכשיר עצמו. נשים את זה בצד. יש לנו פה את הפאנל הזה של אפל. סיכה למגירת הסים, וכרגיל פינגר טיפס של אפל. מה יש עוד בקופסה? מתאם להטענת הטלפון לחשמל, כבל סינכרון USB של אפל, ואוזניות סטנדרטיות של אפל שמגיעות עם כל מכשיר אייפון, עם פוקוס, עם מיקרופון ואפשרות שליטה על השמע. אוקיי, שים את זה בצד. זה המכשיר עצמו. כמו שניתן לראות, אין הבדל חיצונית בין המכשיר הזה לבין האייפון 4. נביא את האייפון 4. אוקיי, כמו שאתם רואים, באמת לא רואים שום הבדלים ביניהם. ההבדל היחידי שאני שמתי לב מבין שתי המכשירים חיצונית זה האנטנה כאן, שעברה מהאייפון 4 כאן לכאן, והאנטנה כאן. זה הדבר היחידי ששונה חיצונית בין המכשירים. אוקיי, אז בואו נפתח אותם. כמו שניתן לראות, אייפון סים פרי. יש עליו קצת דברים. בואו נראה. ההבדלים היחידים בין המכשיר 4S לאייפון 4 הקודם זה באייפון 4S יש מעבד A5 של אפל כפול ליבה לעומת מעבד A4. יש באייפון 4S מצלמת 8 מגה פיקסל שמצלמת באיכות של Full HD, וכמובן הוא מגיע עם iOS 5 ועם סירי, העוזרת האישית מבית אפל, שאני בהמשך יעלה סרטון שמדגים איך היא עובדת. זה הכל בפתיחת הקופסה להיום. תודה שצפיתם.